נושא ילדות. רעיון. אחד, איפה גרתם? אני נולדתי בקיבוץ הראשון בעולם, שקוראים לו דגניה. ושם גרתי כל ילדותי. שתיים, מה עשיתם אחר הצהריים? היה נורא טוב להיות ילדים בקיבוץ. היה לנו המון מקום למשחקים. שיחקנו המון בחוץ, תמיד בחוץ. טיפסנו על עצים. שיחקנו קלאס, קפצנו על חבל. שיחקנו מחבואים, היה דשא ענקי. שיחקנו הקפות, אתה יודע מה זה? מה? או זורקים כדור מקצה אחד של הדשא לצאת קצה השני. וצריך לרוץ מהר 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 עד שמחזירים אותו, צריכים לעשות את כל ההקפה מסביב. הייתי אלופה בזה. שלוש. אהבתם ללכת לבית הספר? אתה דיברת בשקט, לא ישמעו אותך. אהבתם ללכת לבית הספר? אני מאוד אהבתי את בית הספר, כי היו מורות מאוד טובות, והיו כיתות קטנות, והיו לי חברים, והיה ממש כיף ללמוד שם. האם היית תלמידה טובה? מאוד השתדלתי, הכנתי שיעורים, תמיד, הצלחתי בבחינות, התכוננתי, וחוץ מהחשבון שלא כל כך אהבתי, זה קצת סיבך אותי בכיתות הגבוהות, אבל בהתחלה הייתי תלמידה מצוינת, בייחוד בספרים. חמש. מה היה מזג האוויר? זו שאלה קשה מאוד. עד היום שמה ככה, יותר מדי חם. חם, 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 חם. קיץ ארוך נורא. ולא היה בזגנים וכלום. אז אנחנו יחפים וערומים. תשאל עוד שאלה. שש. מה עשיתם בחופש הגדול? זהו, שמרתי את התשובה הזו. בחופש הגדול היינו במים, כל החופש הגדול היינו בירדן ובכנרת. שחינו, ישבנו במים, ויצאנו מהמים, היו שעות שלמות. היו לנו מקפצות גם, למדנו מקפצות של מים. אפילו מנורא נורא גבוה. היה שם הבית. שהייתה בו סירה של המשטרה. ומהגג של הבית הזה היינו קופצים לתוך הירדן. וואו, איזה פחד. עד היום אני נזכרת בזה ואני רועדת. אבל היה כיף, מאוד כיף. ילדות של כיף. אתה מכיר את הכנרת? כן. ראית אותה? כן. היום היא קטנה, אלובה. שעבו אותה. אז היא הייתה גדולה. להתראות, כולנו נובע.